למי שייכת המדינה הזאת, של מי המדינה? זו השאלה שבגללה אני כאן, כי המדינה הזו לא שייכת לקבוצות אינטרסים, והמדינה הזאת לא שייכת ללוביסטים, והמדינה הזאת לא שייכת לטייקונים שרוצים תספורות על כספי הפנסיה שלנו, והמדינה הזאת לא שייכת למפלגות שמשתלטות על ועדת הכספים או מאיימות על ראש הממשלה שהן יפרקו את הקואליציה. הם טועים, כי המדינה הזאת שייכת לנו, היא שייכת לאלה שמשלמים מיסים, שהולכים למילואים, שהילדים שלהם מתגייסים לצבא, שמקיימים את החוקים. היא שייכת למעמד הביניים הישראלי. היא שייכת לציבור היצרני והעובד של מדינת ישראל, שנותן הכי הרבה ומקבל הכי מעט. היא שייכת לאנשים שהתחילו סוף סוף לשאול איפה הכסף.